כמה פעמים בחיים הרגשתם שדברים קורים במקרה? היום בפסוק ברגע עם אביעד גולדנברג נראה איך כל פרט ופרט הוא בהשגחת הבורא ואיך זה קשור אלינו. אז איפה אנחנו לומדים על השגחה פרטית, אביעד? בפרק קמ"ז בתהילים רשום: בונה ירושלים אדוני, נדחי ישראל לכנס, רופא לשבורי לב ומכבש לעצבותם, מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות תקרא. נשאלת השאלה כביכול, מה עניין הסמיכות בנושאים בפסוק? בין ריפוי לבבות, קיבוץ נדחי ישראל, בניין ירושלים השלם, לבין כמות הכוכבים והשמות שלהם. בספר בראשית הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, צא החוצה, תספור את הכוכבים, כה יהיה זרעך. אברהם אבינו בוודאי שלא יכול לספור את הכוכבים, אבל הקדוש ברוך הוא יודע לספור את הכוכבים, על אף שהכמות שלהם גדולה יותר מכל בני האדם על פני כדור הארץ, הבהמות, העופות, הדגים, האילנות ואפילו העלים. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא יודע לספור אותם ואפילו לתת להם שם. בכל צעד ושעל שהאדם עובר, בכל ניסיון או צער שהוא עובר בחיים שלו, הוא צריך לדעת שבוודאי שיש כאן השגחה פרטית. אז לפעמים כשאנחנו נכנסים לניסיון, אנחנו צריכים להרים את העיניים למעלה לשמיים, להבין כמה גדול היקום מצד אחד, וכמה הכל כאן מושגח תחת עינו של הקדוש ברוך הוא. שלא יביאנו לא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון.